לכל האהובים והחביבים, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה והצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, ובכל אשר נפנה נשכיל ותצליח. בעזרת השם אנחנו אומרים את הדבר תורה הזה בדחילו ורחימו ודבקות גדולה בהקדוש ברוך הוא, חפץ השם בידינו יצליח, שבעזרת השם יהיו הדברים לתועלת ולחיזוק, ונזכה לאור גדול ולישועה גדולה. אנחנו מוצאים אצל יעקב אבינו, שלפני שיעקב אבינו שמע שיוסף הצדיק עדיין חי והוא שולט ומולך בארץ מצרים, יוסף הצדיק שלח ליעקב אבינו עגלות. ומתי שיעקב אבינו ראה את העגלות, ותחי רוח יעקב. אמרו רבותינו הקדושים, מה היה תמון באותם עגלות, ומדוע ותחי רוח יעקב, מדוע רוחו של יעקב חיה וחזרה לו רוח הקודש וחזר לו שמחה גדולה בליבו אחרי 22 שנים שיעקב אבינו התאבל והצטער על יוסף הצדיק. אז אומרים רבותינו הקדושים כך, שמתי שיוסף הצדיק נפרד מיעקב אבינו, לפני 22 שנים, מאז שהוא לא ראה אותו ולא שמע שהוא חי, יעקב אבינו ישב ולמד עם יעקב, עם יוסף הצדיק, את כל ההלכות של עגלה ערופה. והם נפרדו בלימוד תורה על פרשת עגלה ערופה. ויוסף הצדיק שלח לו בעגלות סימן של עגלה ערופה. ציורים וסימן של עגלה ערופה, זה מה שהיה חקוק על העגלות שיוסף שלח ליעקב. ומתי שיעקב ראה את העגלות של עגלה, את הסימנים של עגלה ערופה, בתיחי רוח יעקב חזר לו רוח הקודש, והוא חזר להתרוממות, קדושה, להתעלות, למעלה ולדרגות גבוהות ביותר. אז צריך להבין ולומר, מה היה תמון בלימוד של עגלה ערופה? למה עילת העילות וסיבת הסיבות, הקדוש ברוך הוא גרם שהלימוד האחרון של יוסף ויעקב יהיה לימוד של עגלה ערופה? הרי אין דברים סתם. אם יצא משמיים שהם ילמדו את העניין של עגלה ערופה, סימן שיש בזה סימן גדול וזכות גדולה, ודבר גדול שיש בסימן הזה. מה יש עניין בעגלה ערופה? אז נבוא ונבהר בקצרה את כל ההלכות של עגלה ערופה מלמעלה. התורה הקדושה אומרת לנו כך, אם מוצאים חלל אדם שנרצח בדרך בין שתי ערים, מה עושים חכמים? הולכים ומודדים הגוף של הנרצח לאיזה עיר יותר קרוב. הולכים אנשים ומודדים, האם זה קרוב לעיר הזו או לעיר הזו. ולעיר שהגופה הזאת יותר קרובה, הרבנים של אותו עיר הולכים, כל הרבנים והמנהיגים והגדולים של אותו העיר הולכים, לוקחים את אותה גופה, הולכים לנחל, לוקחים עגלה, ואת העגלה הזאת חותכים לה את הראש, והרבנים והמנהיגים אומרים, ידינו לא שפכה את הדם הזה, אנחנו לא הרגנו אותו, אנחנו לא עשינו לו רע. והרבנים והצדיקים עומדים ומתוודים בידוי שלם, ואז ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחפר לעם ישראל על האדם הזה שנרצח. צריך להקשות קושייה, הרי פשוט שהרבנים לא הרגו אותו. יש לנו איזה אבא אמינא שהרבנים והצדיקים ירצחו את אותו אדם? מה כל חטאם וכל פשעם? שהגוף של אותו נרצח קרוב לעיר שלהם. בגלל שזה קרוב לעיר שלהם, הם נהיים אשמים שהם צריכים לבקש מחילה, כפרה, ולומר שהם לא שפכו את הדם הזה, שהם לא הרגו את האיש הזה. איך אפשר, למה? איך אפשר להבין את זה? מה הם עשו? מה הם חטאו? מה הם פשעו? למה אנחנו הולכים ומאשימים אותם שהם צריכים ללכת לבקש מחילה שהם לא חטאו ולא פשעו? דבר אחד. ודבר שני, למה דווקא צריכים לקחת עגלה ערופה? למה לא משהו אחר? ולמה צריך לחתוך את הראש של העגלה ערופה, לערוף לה את הראש? למה צריך לעשות את זה? מה טמון בזה? הרי אין בתורה סיפורים וכל מיני הצגות וכל מיני דברים שהם לא עם משמעות וכוח וכובד גדול ביותר. מה הכובד והמשמעות שפה צריך לחתוך את הראש של העגלה ערופה, לערוף את ראשה על הנחל ולעשות את כל המעשים האלה? למה? מה זה טמון פה? מה יש בכל זה? אלא אולי אפשר לבאר ולומר יסוד גדול. הגוף של האדם מחולק משלושה דברים, ראש, צוואר וגוף. הראש מסמן על הגדולים, על הרבנים, על המנהיגים, על ראשי שבטי עם ישראל. ראשי שבטי עם ישראל זה הראש. שאו את ראש בני ישראל. מה זה שאו את ראש בני ישראל? הראש, הרבנים, המנהיגים, הם הראש. בראש יש עיניים, זה העבודה של הרבנים והמנהיגים, להיות עיני העדה.
להיות העיניים של העדה, להיות העיניים של הכלל, להסתכל בשביל הכלל לטווח ארוך. יש אוזניים בראש שהרבנים יוכלו לשמוע מה קורה, להבין מה קורה. יש ריח, הרבנים צריכים להריח כל דבר מה קורה. יש טעם, הצדיקים צריכים לטעום ולהבין כל דבר, לאן הולך, לאן נושב, מה רוח הזמן אומרת, איך צריך לעשות. הכוח של המנהיגים של עם ישראל, דור דור ודורשהו כל דור, להסתכל על כל המהות של הדור. הרבנים הם האחראים על כל מה שקורה על הדור. ואם חס ושלום יש צרה לדור, הרבנים נענשים ראשונים. כמו שהגמרא מספרת על רבי יהושע בן לוי, שכל יום אליהו הנביא היה בא ללמוד איתו. יום אחד מישהו מת בעיר של רבי יהושע בן לוי, אליהו הנביא שלושה ימים לא בא ללמוד עם רבי יהושע בן לוי. אחרי שלושה ימים שאל רבי יהושע בן לוי את אליהו הנביא שחזר אליו, למה לא באת ללמוד איתי? אמר לו אליהו הנביא, כי אתה השם, לא התפללת מספיק. אם היית מתפלל מספיק, אותו אדם לא היה מת. וכך התורה אומרת, מתי שמישהו רוצח בשוגג, אז הרוצח בשוגג בורח לעיר מקלט. עד מתי נמצא בעיר מקלט? עד שימות הכהן גדול. והתורה אומרת שכל הרוצחים בשוגג היו כל היום מקללים את הכהן גדול שימות, שיצאו לחופשי. אנחנו רואים שהרבנים והמנהיגים הם אחראים על הרע, על הטוב, על הכל. אם יש רע, מי אחראי? הרבנים. למה? זה המציאות. הם הראשים של בני ישראל, הם אחראים על הכל. והצוואר, מה זה הצוואר? אם הראש זה הרבנים, הצוואר זה המתווך בין הראש לבין הגוף. בצוואר, מהצוואר יוצא הדיבור, מהצוואר יוצא הדברי תורה, התוכחה. הצוואר זה המתווך בין הראש, שזה הרבנים, לבין הגוף. מה זה הגוף? הגוף זה האדם. הצוואר זה המתווך בין זה לזה. וככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, וככה הקדוש ברוך הוא ברא ברוחניות את העולם. ראש זה צדיקים, צוואר זה המתווך, הגוף זה כלל עם ישראל, כל האנשים בכללות, כלל עם ישראל. ולכן אדם תמיד צריך להיות חכם, שהראש שלו והגוף שלו יהיו מחוברים. לא רק מחוברים בגשמיות, שהראש והצוואר מחוברים, אלא גם ברוחניות. תמיד אדם צריך להיות קשור לצדיקים, קשור לרבנים, שומע לרבנים, הולך אחרי הרבנים, קשור לתורה, קשור לצדיקים, קשור לראשי בני ישראל. כמו שהגוף לא יכול בלי הראש, וגוף בלי ראש אין חיות לאדם, ככה גם ברוחניות. אם הגוף, בני ישראל, לא קשורים לראש, לרבנים, למנהיגים, אין להם חיות. הראש והגוף זה אחד צריך להיות קשור, הבעתליה, אחד קשור בתוך השני. ואם זה לא קשור, אז יש חורבן גדול שאין כדוגמתו. והצוואר זה המתווך של התורה. ולכן אם ניקח עורף, שזה הצוואר, עורף, אם נהפוך את המילים, יוצא פרעו. מה פרעו רצה לעשות? פרעו רצה לנתק בין הראש לבין הגוף של עם ישראל. לנתק בין הראש לבין הגוף. אם לא יהיה קשר בין הרבנים לבין הגוף, אם שוברים את הקשר בין הרבנים לבין הגוף, אז אין כוח לגוף. הגוף הולך כעדר שאין לו רואה, ואז העדר הזה נאבד, והעדר הזה מתפזר, והעדר הזה נגמר ולא נשאר בו כלום. הרבנים של עם ישראל הם המנהיגים, ואם יש נתק מהמנהיגים, יש חורבן ויש הרס שאין כדוגמתו. ולכן לאורך כל הדורות, מה עשו הרשעים? ניסו לפגוע ברבנים, ניסו לפגוע בתורה. למה? כי אם אתה רוצה לפגוע בכל העדר, אתה הורג את הראש שלו. ואם אתה הורג את הראש שלו, אז כל העדר מתפזר, כל העדר הולך, כל העדר אין לו רואה, אין לו כלום. אז על פי זה אפשר להבין, מתי שמישהו מת קרוב לעיר, אז מה זה מראה? שיש מישהו לא טוב, מישהו רוצח, מישהו מקולקל. מי השם? המנהיגים. מה המנהיגים עושים? הולכים לנחל, לוקחים עגלה ערופה ועורפים לה את הראש, לוקחים עגל וחותכים לו את הראש, ואז עושים תשובה, אז עושים כפרה. למה? הם אומרים, אנחנו אשמים שיש נתק בין הגוף לבין הראש. אנחנו הרבנים צריכים יותר להשתדל שהגוף יהיה קשור לראש, שהגוף, כלל עם ישראל, יהיה קשור לראש, יהיה קשור לרבנים. ועכשיו שלא קשור, נהיה אדם שרוצח, אפילו שלא תפסנו אותו ולא יודעים מי הוא. אבל אנחנו אשמים שצריכים להשתדל יותר להיות עם הקשר, עם הגוף, עם הכלל, שהראש יהיה בקשר עם הכלל. והאשמה היא עלינו. ולכן הצדיקים עומדים ואומרים, ידנו לא שפכה את הדם הזה, מתוודים ועושים כפרה ועושים תשובה על זה שמת מישהו, על זה שהגוף של, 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 של עם ישראל והראש לא מחובר. ולכן הרבנים הם אומרים תשובה והם עושים תשובה.
על פי זה אפשר לפרש ולומר, יוסף הצדיק ויעקב נפרדים. הקדוש ברוך הוא נתן בפיו של יעקב אבינו נבואה. שמה הנבואה? ללמוד עם יוסף הצדיק לפני שיוסף הצדיק יורד לארץ מצרים, לבית האסורים, לאיסורים, לצער, לקושי הגדול. מה ללמוד איתו? ללמוד איתו דבר אחד, את המצוות, את ההלכה של עגלה ערופה. שמה זה עגלה ערופה? ראש וגוף מחוברים. אם אין ראש וגוף מחוברים, זה חורבן שאין כדוגמתו. לומד יעקב אבינו עם יוסף ואומר לו, בני, צריך תמיד לדעת שהגוף והראש צריך להיות מחובר. וזה הלימוד שלומדים. מה יוסף הצדיק שולח ליעקב? אבא, אל תדאג, אני בארץ מצרים, וכמו עגלה ערופה, הגוף והראש שלי מחוברים ביחד. ואם הם מחוברים ביחד, לא התרחקתי מהשם, לא קלקלתי את מעשיי, לא התדרדרתי בדרך השם, נשארתי בדרך השם בקדושה, בתארה, בענווה, בצניעות, בדרך השם אמיתית. מתי ששומע את זה יעקב אבינו, ותיחי רוח יעקב. יעקב אבינו מבין שיוסף אבינו נשאר בצדקתו, הוא מבין שהוא נשאר כמו עגלה ערופה, הראש והגוף מחוברים. ואז ותיחי רוח יעקב, ויעקב יורד לארץ מצרים בשמחה, הוא מבין שיוסף הצדיק שמר על עצמו בקדושה ובטהרה וברוממות הנפש גדולה. לכן צדיקים נקבל על עצמנו, תמיד להיות מחוברים עם החכמים, תמיד להיות מחוברים עם התורה. כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות, הצוואר זה המתווך, התורה שלומדים מהרב זה המתווך בין הראש לבין הגוף. ומתי שיש את המתווך בין הראש לבין הגוף, יש סייעתא דשמיא, יש הצלחה, יש ברכה ויש ישועה גדולה. היצר הרע והשטן בכל דרך מנסה לפגוע בחכמים, להטיל ספק בחכמים, להטיל לשון הרע על החכמים, בשביל שלא יהיה ראש בדורי, שלא יהיה ראש טוב. כי אם יש ראש טוב וראש בריא וראש חזק, אז העדר הולך אחריו. והיצר הרע והשטן לא רוצה שילכו אחרי העדר, ילך אחרי הראשים. כי אז אם אין ראש, הכל מתפזר. והיצר יש לו בקלות לשבות את כולם ולהפיל את כולם ולהרוס את כולם. זה הלימוד של עגלה ערופה, להיות קשור לראש כל הזמן ולהיות קשור כל הזמן לתורה הקדושה. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. זכות התורה הקדושה הזו הקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לעלות ולהתעלות ולזכות לאור גדול ולישועה מרובה. ברוכים תהיו.